כולם, אז ככה לפני שישי התחדשתי בעוד נכס חדש, ומהו? מדובר על דירת שישה חדרים שהפכו אותה לחמישה, ביעל רום, קומה גבוהה, נוף מרהיב, דירה מאוד מרווחת, פינת אוכל גדולה, סלון גדול, יש לנו פה מטבח שאפשר לעשות לו אי, לידו שורתי אורחים, חדר רחצה, חדר כביסה. חדר ממ"ד. סליחה על החושך, פשוט אין פה מנורות. חדר ילדים אחד. חדר עם ילדים שני. ויחידת הורים כיפית, עם יציאה מהיחידה למרפסת, עם מקלחת גדולה ומפנקת, וחדר ארונות, ומרפסת גדולה עם נוף. קיצור, אחלה שכונה, אחלה דירה, בואו לראות.